מכב, כבר 7 נקודות. לא מצליח לקלוע מהקו, גלבוע, גליל, הולוויל, 9 שניות השונות התקפה, עכשיו גוד מקבל חופשי לגמרי, זה גוד כבר לא יחתי. הוא עמר עד הספסל לקבל קצת דקות נוחה, פליישר חזר במקומו, בינתיים איזה אליוב של וויטי. 8.2 נקודות באירופה, ועכשיו גולן גוד, מסיים עם הדנק, וליאור לובין מזעיק. לגמרי לא מצליח לזה מזווית לא קלה. עכשיו טל דן, כדור נפלא לגולן גוט עם הפאמפ פייק הזה. עכשיו גוט מכניס כדור להולוויל, טילמן מדביק את הכדור קרש. עכשיו גוט רוצה להשיב משלשה משל עצמו, לא מצליח. הולוויל משתלט על הכדור, חוזר גוט, חותך פנימה, נותן כדור לוויטי. איזה אסיסט נפלא של גוט. זה להזכירכם התחיל בשוויון. גוט. הולוויל מצליח נניח שתי נקודות, סוחט גם את העבירה מגלי. ארצי לשלוש, לא קולע, גוט משתלט על הכדור החוזר. עכשיו שלוש נקודות, לא מצליח לקלוע, טל דן, מי אם לא טל דן, נותן כדור מאחורי הגב לגולן גוט שמניח שתי נקודות. גלי עכשיו הולך לטבעת, כשוויטי שם זה הרבה יותר קשה. שחקנים שמתעלים. גוט הולך עד לטבעת, מניח שתי נקודות.